שחר ההיסטוריה. נודעו הגברים בכך שהם גברים, גברים, גברים. אמיצים ונועזים ככל שיהיו. ישנו דבר אחד שגברים מעולם לא העזו לעשות. לשאול נשים מה הן רוצות. אך ברגעים אלה ממש עומדת ההיסטוריה להשתנות. יצאתי פעם עם מישהו, הוא בחוץ לא שומר כשרות, ופתאום בתוך הבית הוא שומר כשרות. מה זאת אומרת, אלוקים לא רואה מה אתה עושה בתוך הבית? אני לא מבינה את זה. אז הייתי אצלה בבית, אכלתי אוף, אחרי זה ביקשתי שיעשה לי שוקו. לא, אכלת בשרי. אני לא מרבבת לך בתוך הצלחת. אז הוא אמר שלא, אני לא מכין לך, ואף אחד לא אומר לי מה לאכול ומתי לאכול. אז פשוט קמתי והלכתי. מישהי מכן מאמינה? אני. באלוהים? קצת. מה זה? אני מתלבטת. האק שלי היה הרבה יותר חזק בזה. יש אלוהים ומה, כמה הוא חשוב, צריך לעבוד בשבת או לא צריך לעבוד בשבת, ושאין ברכה בעבודה בשבת. איך אני לא מאמינה באלוהים ושזה מוכח, ואז אני אומרת מה מוכח, וזה מדע וזה שטויות כאלה. אם הייתי אומרת נגיד שאני עובד עכשיו יום שבת, זאת אומרת למה את עובדת בשבת? מבחינתי שבת זה 150%, לא משנה איפה. אני מאמינה באלוהים, אני צמה ביום כיפור. יש לי בשר חלב אפילו בבית. אמונה זה כמו אהבה. זה משהו בלתי מוסבר. ולא אני ולא אתה יכולים להגיד אם זה, אם יש אלוהים או אין אלוהים, נכון? אז אנחנו לא נשב ונתווכח על זה, כי להתווכח על זה, זה אידיוטי נורא. את יוצאת עם גבר חלומותייך, הוא מדהים, הוא יכול להיות האבא של הילדים שלך, הוא חתיך, הוא רגיש, הוא באמת מדהים. משהו מהסרטים, כן. אבל הוא חושב שיגאל עמיר צדק. שמה? שיגאל עמיר צדק. אוהה. לא... ואם הייתי מאוהבת בגבר, ואז הוא היה הולך לרצוח את ראש הממשלה, לא יודעת מה הייתי עושה. קשה, לא? דילמה קשה, מה אתה היית עושה? לא יודעת. אוי ואבוי, מה פתאום? די, נעצת איתו. לא. הוא יכול להיות הכי מקסים בעולם בכל הנתונים, לבשל, ביטחון עצמי, מצחיק, תשומת לב, לא קמצן, חמוד לאמא שלי ולאבא שלי ולחברות שלי, סקס מטורף, והוא יבוא ויגיד לי, אני חושב ש... וואלה, היו צריכים לרצוח את יצחק רבין, אז כאילו... אז שיחשוב. מה, אני לא אכנס לו לראש. אם הוא חושב שיגאל עמיר צדק, אז שיהיה לחפש. זה כל הראיית עולם שלו, כל המחשבות שלו הן מעוותות. נו, מה, כאילו, אין מתנחלים חמודים? יש. נו. אבל אנחנו לא נצא איתם. אבל תלוי בהשקפה. אני לא יצא איתם. את לא תצאי עם מתנחל? יצאתי עם מתנחל. אני זוכרת שראינו אותה בקניין, במלחה. כן. וזה. הראיתי לך. חמוד. עזבי את יגאל עמיר, את יודעת מה? נגיד, הוא בחור מושלם והכל, רק הוא בעד טרנספר מרצון. מה? הוא בעד טרנספר, אבל את יודעת, לא בכפייה. לא, אתה מרגיז אותי, למה? הלאה, שאלה אחרת. או ש... את מעלה 15 קילו, או שאתם נפרדים. או שאני מעלה 15 קילו, או שאנחנו נפרדים. אני אעלה 15 קילו, כי אני יודעת שהוא יאהב אותי גם אם אעלה 15 קילו. נפרדים. הלאה. וואי, אני מעלה 15 קילו. מה זאת אומרת? זה שתי האופציות היחידות שיש לך. אני יכולה להוריד אותם אחרי זה? משקל את עולה. ומורידה? נשארת יפה כמו תמיד עם החבר שלך והכל דבר יפה. מה, אני אשמין. אבל אז הוא יעזוב אותך. הוא לא יעזוב אותי. הוא יעזוב אותך. לא, לא. לא, הוא לא גבר כזה. כל הבנות חושבות שהגבר שלהם הוא לא גבר כזה. את משמינה לה ב-15 קילו, ביי. ואם אני אשמין והוא ייפרד ממני, אני אוכל לחזור אליו? לא, כי את שמנה. יו. יש לך אפשרות בגלגול הבא, או להיות נערת ליווי יפהפייה של האלפיון העליון, או להיות לבורנטית. לבורנטית, כמובן. מה את בוחרת? נערת ליווי, נו. מה? מה אני אעשה בתור לבורנטית? צלחת פטרי? איזה יופי. לא,
אל תגיד לי שהרוב אמרו להיות נערת ליווי של סירון העניון. כל אחת הייתה אומרת לך. מה? נערת ליווי של האלפיון. אם באתי ככה בגלגול, כנראה שגם היה לי אומץ וזה סבבה. אני מזכיר לך שבאלפיון העליון יש אנשים כמו עופר נמרודי.